לפני שבוע טרה נסעה ברכבה בירושלים, שרוכב אופנוע ניסה לעקוף אותה, שלא הצליח, התעצבן ותקף אותה. הטרה, ערב טוב. ערב טוב, רפי, תודה שהזמנת אותי. איך בכלל התחיל השיג ושיח עם, עם רוכב האופנוע? אני הייתי בדרך לאנשהו, הייתי בפנייה שמאלה מהנתיב השמאלי, בצומת קטן שהוא לא רמזור, והרוכב אופנוע כנראה ניסה לעקוף אותי באמצע הצומת ולא שם לב שאני פונה. אז הוא כמעט התנגש בי. והוא בא ליד החלון של הנהג, והוא נתן דפיקה כזה ממש חזקה על הרכב והתחיל לדבר. עכשיו, אני מאמינה שרוב האנשים בעולם הם טובים ושגיוני שהוא נבעל, אז פתחתי חלון כדי לדבר חשבת איתו. חשבת סוג של שיח ידידותי? לא ידידותי, כאילו הגיוני שהוא נבעל. אני הייתי חובשת בארצות הברית ואני ראיתי תאונות עם אופנועים, אז אני מבינה למה הוא נבעל, אבל זה לא מצדיק את מה שקרה אחר כך. מה קרה? אני פתחתי את החלון והוא התחיל לצעוק עליי, ואמרתי לו, אבל אתה ניסית לעקוף אותי. ואז הוא הכניס לי אגרוף בפרצוף. והוא נסע. ואני ישבתי שם בהלם, עם הידיים על הפנים, מכוניות מאחוריי צופרות לי פה ושם, אני לא יכולתי לזוז. הייתה עדת ראייה הילה, שהכרתי אותה אחר כך, שהיא באה למכונית שלי לראות אם אני בסדר, וברגע שהיא פתחה את הדלת של המכונית התחלתי לבכות, והורדתי את הידיים מהפנים וראיתי שיש עליהם דם, ושיש על הפנים שלי דם, והיא נבלה גם ממש, היא התקשרה למשטרה. זה היה מאוד מאוד מפחיד. והכל שברקע צפירות של התור שהולך וגדל של רכבים שתקועים בפקק. אני הייתי באמצע צומת, לא הבנתי מה זה ימין ושמאל, מה זה למעלה למטה. אני בחיים לא חוויתי דבר כזה. זה היה, אני פשוט ישבתי שם בהלם. עד שהילה ועוד איזה מישהי שעצרה, הם אמרו לי, אולי בואי נזיז את הרכב, את רוצה שאני אזיז בשבילך את הרכב? כאילו, הם עזרו לי לתפעל את הדבר הזה, כי אני הייתי המומה, אני לא הצלחתי לתפקד. והמשטרה אכן הגיעה? המשטרה הגיעה. והגשת תלונה? הם נתנו לי מספר אירוע, והם אמרו לי לגשת למשטרה ולהגיש תלונה. אז מאוחר יותר בלילה עשיתי את זה, הם גם הזמינו מד"א, והם רצו לפנות אותי לבית חולים, אני העדפתי לפנות את עצמי, אבל כן הלכתי. את מסוגלת לזהות אגב את הנהג התוקף? יש לי דברים קטנים שאולי אני אוכל לזהות אותו. ואת לא חוששת? פוחדת מלזהות אותו. להתעמת איתו? קצת. אני מפחדת שאם הוא ידע שאנחנו מחפשים אותו, שמן הסתם אם הוא צופה בחדשות הוא ידע, אני מפחדת שיהיה קצת, לא יודעת, רצון לנקמה. אני גם, להגיד את האמת, אני לא יודעת אם בכלל נמצא אותו, אז אולי בכלל לא יהיה למה לדאוג, אני מאוד אגב, מקווה. אגב, חזרת כן. לנהוג מאז? כן, כן, אני חזרתי לנהוג, אני בטראומה, מיני טראומה, אני מצליחה עדיין לנהוג. אוקיי, אתה כמובן תודה רבה שוחחתי. תודה רבה לך, רפי, ערב טוב.